ושמח אתכם, ברוך השם, שהשיעור הזה, מספר שיעורים כבר נכנסו באינטרנט, רואים אותנו, ברוך השם, בכל העולם. וזה דבר חשוב שאנחנו משתדלים לזכות את הרבים, ובכל העולם כולו, איפה שיש יהודים, הם שומעים את הדברים, גם צדדים של חיזוק דברי תורה וגם הלכות, מה שאפשר. וזה דבר מאוד חשוב בזמן הזה שלנו, בימים האלה, שלא רק בארץ ישראל אנחנו פה בתורה ובמצוות, אלא גם בחוץ לארץ. אבל מי שרואה אותנו בחוץ לארץ עכשיו צריך לדעת דבר אחד חשוב, שמקום של היהודים קרוב ל-2000 שנה שאנחנו בגלות מאז חורבן בית המקדש השני, המקום של היהודים זה בארץ ישראל, לא בחוץ לארץ. המקום שלנו זה פה ארץ הקודש, פה הבית של הקדוש ברוך הוא, ופה הקדוש ברוך הוא רוצה שכל עם ישראל יבואו לשכון בארץ ישראל. וזה השמחה הגדולה, כמו שאבא יש לו ילדים, אז הוא רוצה את הילדים שלו בבית מסביבו, ככה גם הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יבואו לארץ ישראל לשכון בארץ. ברוך השם, שלא יגידו שחד ושלום הארץ שלנו היא קטנה. חכמנו לימדו אותנו שברוך השם, שככל שבאים היהודים מחוץ לארץ לארץ ישראל, גרים בארץ, משתכנים בה, אז זה כמו אור של צבי. אור של צבי, אתה שוחט אותו, מוריד לו את האור, אתה יכול לקחת את האור, הוא דק, לקפל אותו ככה, קטנצ'יק, קוצ'יקה, כמו שאומרים בפרסית, קטן. אבל בעצם כשאתה פותח אותו, אז הוא גדול, אתה יכול להכניס את כל הצבי בפנים. ככה גם כן ארץ ישראל, שהיהודים בעזרת השם כולם יבואו לארץ, ובעזרת השם גם נזכה לגאולה שלמה, ביאת משיח צדקנו. כשעם ישראל באים לארץ, אז הארץ היא מתרחבת, מתפשטת, היא גדלה. זה מה שנקרא נס גלוי, שהשם יתברך ככה עושה. אז אנחנו, אין לנו בעיה, ברוך השם. וברוך השם, גם כן, עכשיו, גם כן התחילו, אף פעם לא מפסיקים בזה. גם להקים עוד יישובים. עומדת גם כן, בעזרת השם, לקום עיר חדשה בארץ ישראל, שיש שם הרבה בני תורה, ברוך השם, וככה אנחנו צריכים להמשיך. להקים יישובים, לשבת, להתיישב בארץ, זה אחד מהמצוות הגדולות שיש. ומה אחד הדברים החשובים שבזה יש בזה? שהקדוש ברוך הוא לא רק הבטיח לאבותינו אברהם, יצחק ויעקב, אלא נשבע שמה? שארץ ישראל תינתן לזרעם אחריהם, לנו. וכשאנחנו באים ומתיישבים בארץ ישראל, אז אנחנו עושים חסד עם השם יתברך, שאנחנו באים ומתיישבים בארץ, אז על ידי זה אנחנו מקיימים בעצם את השבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע לאבותינו, שייתן לזרעם אחריהם את ארץ ישראל לנו. וזה דבר מאוד חשוב. ועכשיו, אם אנחנו נמצאים בגלות, והגלות האחרונה, שזה הגלות הכי קשה, אבל אחד הדברים החשובים, שכל מי שנמצא בחוץ לארץ, ששומע אותנו, שימכור את כל הנכסים שלו שמה, את הבית, הכל, ובעזרת השם יבוא לארץ ויתיישב בארץ. ככה גם הוא יזכה, זרוע אחריו, הילדים שלו יוצא חלציו, גם כן שיגורו בארץ ישראל. אין לנו מקום אחר, הארץ שלנו זה ארץ המובטחת, זה ארץ הקודש, זה ארץ שהקדוש ברוך הוא שוכן בה. ארץ העמים בחוץ לארץ, זה חכמים שלנו הגדירו את זה בתור ארץ העמים, שזה ארץ טומאה. זה לא מקום של יהודים להיות שם. המקום של היהודים זה להיות איתנו פה בארץ, לחזק אותנו. בינתיים שהיהודים נמצאים שם, אז גם השכינה נמצאת בגלות. הקדוש ברוך הוא שלח את השכינה לחוץ לארץ בשביל שמה? כתוב בשיר השירים, צאי לך בעקבי הצאן וראי את גדיעותייך על משכנות הרועים, על מנת שעם ישראל לא יישארו שם לבד
השכינה יצאה בגלות בשביל לשמור אותם. אבל ברוך השם, עכשיו אנחנו נמצאים בזמן כזה שכל אחד שנמצא בחוץ לארץ, אין שום מניעה, אין שום משהו שמונע אותם לבוא לפה. זה שהם, ברוך השם, יגידו שאנחנו התרגלנו שם ויש לנו פרנסה שם ועסקים, זה לא פותר אותם מלבוא. יהודי שיש לו אפשרות לבוא לארץ, אין לו מניעה, זה שנמצא בחוץ לארץ יהודי חד ושלום, זה כאילו שהוא אין לו אלוה, חד ושלום עובד עבודה זרה. הדברים קשים, נכון לשמוע דבר כזה. הם שם מתפללים, לומדים תורה, ברוך השם טוב מאוד. אבל ככה גם אומר הרמב״ם, מי שנמצא בחוץ לארץ ואין לו שום סיבה טובה שהוא לא יכול לבוא לפה, אין לו שום מניעה, אז הוא צריך לקום ובעזרת השם לבוא לארץ. העם ישראל מחכה לו, הקדוש ברוך הוא בוודאי מחכה לו, ועל ידי זה שהוא יבואו לפה כל היהודים, אז השכינה גם כן שנמצאת בגלות יבוא לפה. ובצורה כזאת כל הקדושה, איפה שיש יהודים יש קדושה, ככה כשהם יבואו כולם לפה, בצורה כזאת כל הקדושה שיש בעולם תבוא לפה, ואז הקדושה של ארץ ישראל תעלה. והקדוש ברוך הוא בוודאי שיש לו כל יכול, שיש לו את הדרכים אחר כך כבר לקרב את הגאולה. אז מה שיוצא שיש מי שנמצא בחוץ לארץ, זה מפריע לי, משה? לא. תסלח לי? אתה לא מפריע לי. אז מה שיוצא מכל זה שמה? שעל ידי זה שהם נמצאים שם, היהודים שלנו, האחים שלנו, על ידי זה בעצם מה הם גורמים? לעיכוב של הגאולה. לכן אנחנו מוסרים להם מסר מתוך הלב, מעומקא דליבא, באהבה. אתם האחים שלנו, אנחנו 12 שבטים כגוף אחד בלב אחד. מי ששומע אותנו בעזרת השם, שיבוא לארץ. אנחנו מחכים לו לקבל אותו בחיבוק, בנשיקות וריקודים, בעזרת השם. זה הגאולה האמיתית של עם ישראל. כמה שיותר מהר בעזרת השם. אנחנו מחכים להם, בעזרת השם. פרשת שבוע, רבותיי, פרשת שופטים. הכוונה שבוע שעבר, בסדר, אבל שבוע שעבר יש איזה כמה פסוקים שרציתי לדבר על זה. אנחנו יודעים שיש מושג מהתורה של עדות, על פי שני עדים יקום דבר, או על פי שלושה, כתוב בפסוק ככה, לא יקום עד אחד באיש לכל אבון או לכל חטאת, בכל חטא אשר יחטא, על פי שני עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר. מה זה אומר? קודם כל אנחנו רואים מהפסוק כבר שהעניין של העדות, הבסיס של העדות זה שני עדים. אז למה כתוב שלוש? החכמים שלנו מלמדים אותנו שאם באו שלושה עדים והעידו על אותו דבר ביחד, אז העדות של שלושה ביחד, או יותר משלושה, 10, 100, באו במכה אחת, העידו על דבר מסוים, העדות שלהם היא נכללת, זאת אומרת שהיא גוף אחד, זה עדות אחת. זאת אומרת שאם אחד מהם יהיה פסול, עד פסול, עד פסול נגיד שיש שם שני עדים, מתוך 100 עדים שבאו להעיד ביחד, יש שניים נגיד אחים. או שאחד, עד אחד, כמו שחכמים הגדירו, שהוא מלווה בריבית, מפריח יונים, סוחר בפירות שביעית, דברים כאלה שהוא פסול לעדות, מה שחכמים קבעו, אז אם הוא נמצא איתם, אז אם הוא נפסל, אז יוצא שכל העדות, כל המאה עדים ביחד נפסלו. הבנתם מה הרעיון פה? מה שכתוב על פי שניים או על פי שלושה עדים, זאת אומרת שמספר העדים לא פחות משתיים, אבל מצד שני, אם אחד מהם יימצא פסול, כל העדות שהם העידו ביחד נפסלת. אבל מה רואים גם כן מהפסוק? כתוב בהתחלה לא יקום עד אחד באיש, עד אחד אי אפשר. אבל על מה זה הולך? לכל אבון או לכל חטאת. על, נגיד שני אנשים יש ביניהם איזשהו משפט, מביאים עדים. שני עדים, על פי שני עדים יקום דבר, לפחות מינימום. עכשיו מה?
אם יש מצב כזה שמה, למשל בדיני ממונות, אחד תובע את השני שחייב לו נגיד 200 שקל, דוגמה, או דיני נפשות, חז ושלום שני עדים ראו איזשהו מעשה שבן אדם עשה, חילל שבת בר מינן, זה דיני נפשות, חייב מתסקיל בר מינן, כמו שמצאנו בתורה עם צלופחד. אבל מה, אתם רואים שזה דווקא אבון וכל חטאת, אבל מה, יש מציאות כזאת רבותיי, שקיבלו חכמים אמרו שיש מצב שאפילו יש עד אחד סומכים עליו. מה דוגמה למשל? בנושא של אגונות, אישה אגונה עכשיו חד ושלום בעלה הלך לא יודע מה לעסוק במסחר, לא כמו עכשיו לפני כמה שנים התחבורה וזה טלפונים היה קשה, אז הלך לאיזה מסחר נעלם שנה, שנתיים, שלוש, הוא היה אמור לחזור תוך כמה חודשים והוא חזר אחרי, הוא לא חזר אחרי כמה שנים. אז האישה הזאת הלכה לבית דין, אמרו גברת בינתיים את אישה אגונה. מה זה השורש של המילה אגונה? זה כמו אונייה שעוגנת. עוגנת הכוונה שהיא ממתינה בנמל באיזה מקום עד שאחר כך היא מרימה את העוגן ומפליגה. האישה הזאת ממתינה עד שבעלה יבוא, נכון? הרבנים עכשיו אין להם שום בסיס בית הדין להתיר אותה. אבל אם רבותה יבוא עד אחד ויעיד חד ושלום שבעלה היה במקום מסוים, הוא ראה שהוא נפטר הבעל שלה או שהוא, כן? אז על סמך העד הזה אפשר להתיר אותה מהגינות שלה שהיא תהיה מוגדרת חד ושלום בתור אלמנה והיא תוכל להתחתן. אתם רואים? אז יש מצב, רוב המקרים על פי שני עדים יקום דבר, אבל חכמים שהתורה מסורה בידם, יש דברים מסוימים שהתירו אפילו על פי עד אחד שהוא מעיד ואפשר לסמוך עליו. למשל פה על השולחן דוגמה, נגיד יש חתיכה של חלב שזה אסור מהתורה לאכול וחתוכה של שומן. עכשיו שואלים את הבן אדם הזה, הוא אומר תראה, זה של חלב בצד ימין נגיד וזה השני של שומן, זה מותר, זה אסור, אפשר לסמוך עליו. עדות אחת באיסורים, איסור ויתר, אפשר לסמוך עד אחד. הבנתם? יש מקרים מסוימים שאפשר לסמוך על עד אחד. יש, לגבי עדות, יש מעשה אחד, דוגמה סיפרו, אם אני לא טועה, על רבנו הגאון מבילנה, רבי אליהו, ואומרים שפעם באו אליו לדין, שניים, לדון אצלו, והביאו שני עדים. אז הוא שמע את העד הראשון, כמו שהתורה מצווה, על פי שני עדים יקום דבר, אבל מצד שני אנחנו מצווים, השופט מצווה לחקור ולדרוש את העדים שלא דוברים שקר, לבדוק גם כן שהם לא אחים או פסולים, טוב. אז עכשיו הרב ביקש שאחד העדים ייכנס, התחיל לשאול אותו מספר שאלות, וביקש ממנו לצאת, שיבוא העד השני. בדק את העד השני, גם כן שאל אותו שאלות, אחר כך הכניס את שניהם ביחד והתחיל לצוק עליהם שהם משקרים, שקרנים. ומהבעלה שצעק, הם הודו שהם שיקרו. טוב, אחרי המשפט שאלו את הרב, כבוד הרב, איך אתה ידעת שהם משקרים? התורה מצווה, על פי שני עדים יקום דבר. אפילו השופט שיש לו ניסיון, הדיין, תלמיד חכם, פיקח, רוח הקודש עליו, הוא יודע שהם משקרים, אבל התורה אמרה על פי שני עדים יקום דבר, איך אתה יכול לזהות לתפוס שהם משקרים? זה לא קל. שאלו אותו, אז הוא אמר תראו, הראשון ששאלתי אותו מספר שאלות, הוא ענה לי, השני, יצא החוצה, בא השני, שאלתי אותו מספר שאלות, אותם שאלות, הוא ענה לי בדיוק מילים, אותם מילים כמו הראשון. אומר דבר כזה, סבירות כזאת ששני העדים יגידו אותם מילים בדיוק על אותם שאלות, זה לא ייתכן. המסקנה ששני העדים האלה היה תיאום ביניהם, למדו כמו טוקים להבדיל, דקלום, טקסט, בדיוק אותם מילים הם למדו ביחד
נתנו להם אולי שוחד חד שלום, ובאו דקלמו את התשובות בדיוק אותו דבר. הסבירות שמילה במילה זה לא ייתכן. לכן אני תפסתי שפה זה העדות הזאת, זה כלום, זה מתואם ביניהם, וזה עדות שקר. זה גאון מבילנה. יש מעשה נוסף שהיה, תשמעו טוב, היה דיין אחד שופט יושב בבית הדין, והוא שמע שיש איזה בן אדם אחד יהודי שהוא מתיר עגונות. הוא אומר לאישה עגונה שמחכה לדעת מה קורה עם בעלה, הוא מתיר אותם בלי עד אחד אפילו שיבוא להעיד שבעלה, נגיד חס ושלום, מת בחוץ לארץ. השופט שמע דבר כזה, אמר אני מוכרח להזמין אותו אליי שלא יעשה תקלה. מתיר אשת איש, לא יודעים אם הוא חי או לא, להתיר אותה ללכת להתחתן עם מישהו אחר, איך אפשר דבר כזה? הוא הזמין אותו לבית דין ואמר לו, כבודו, איך אתה עושה דבר כזה? הוא שוחח אותו, אתם יודעים, ככה, לראות את התוכן של בן אדם. אולי בן אדם הזה פיקח, הוא לא טיפש, אבל לא מבין, הוא אמר לו, איך אתה יכול להתיר עגונה, להגיד לה, לכי גברת, תתחתני, בעלך נפטר, בלי להביא אפילו עד אחד שמעיד שבעלה נפטר. דוגמה. טוב, הוא ישב בבית דין בינתיים. בדיוק הגיעה אישה אחת עגונה, נו, היא אומרת לה, שופט, כבר אני מחכה הרבה זמן, איפה בעלי, עגונה, וזה מי שיפרנס אותי. זה שהיה יושב, רבותיי, יהודי הזה, אומר, גברת, את אלמנה, בעלך נפטר, את יכולה ללכת להתחתן. ובית דין ליד השופט. השופט אומר, מה, תגיד לי, מה אתה עושה? איך אתה עושה דבר כזה? מה אתה דיין? מי אתה? מה אתה? אין לך אף עדים, לא כלום. אתה אומר, גברת, את יכולה ללכת להתחתן? אמר לו, כבוד השופט, תשמע, כבודו, תחכה רגע, אני אוכיח לך שאני צודק. אמר לו, איך תוכיח? אומר לו, תקרא לשמה שלך של בית דין. קרא לו. אמר לו, תגיד, אומר לשמה שתשמע. תלך בקצה של העיר, יש בית, נגיד בצד מזרחי, יש שם בית, בצבע כך וכך. מאחורי הבית יש חלון בצבע נגיד ירוק. למטה, מתחת לחלון, באדמה, שם אתה תחפור. אתה תמצא שם בן אדם קבור. ואתה תבדוק על הצד של הרגליים שלו, ובצד של הרגליים שלו אתה תרים את הרגל שלו, הרגליים, אתה תראה שם באחד הרגליים יש לו כמו חבילה קשורה במכנסיים. אתה תפתח את זה שם, שם יש לו חבילה של כסף. אתה תסתכל איזה צבע מכנסיים שלו, אתה תסתכל חולצה שלו צבע, ותבוא לבית דין. השמש עכשיו הסתכל על השופט, הוא סימן לו, אמר לו, לך תעשה מה שהוא אמר לך. הלך, חיכו איזה חצי שעה עד שהוא בא. באמת הוא בא, הביא חבילה של כסף, ככה עם חולות, ישן קצת, שם על השולחן. הוא אומר, הבן אדם הזה אומר, השופט שואל אותו, מה היה פה? מי זה הבן אדם? מה הולך פה? הוא אומר לו, כבוד השופט ישמע, הבן אדם הזה הגיע, הבן אדם הזה זה בעלה של האישה הזאת, והוא כבר לפני חודשיים שלושה הוא הגיע לכניסה של העיר, אבל המזל, והוא הסתיר את ה... הוא היה עובד בחוץ לארץ, הרוויח הרבה כסף, והסתיר את הכסף בחבילה במכנסיים, למטה. ועכשיו במזלו, לפני כניסה לעיר, באו עליו שני שודדים, ואיימו עליו שייתן להם את הכסף, הוא אמר שאין לי ושום דבר, הוא אני וזה, הם, לצערנו הרב, הם הרגו אותו, וחיפשו את הכסף בגוף שלו, אבל לא חשבו שזה נמצא מתחת ליד הנעליים, שם במכנסיים, למטה, והם הלכו וקברו אותו שם באותו מקום. והוא אומר, זה בעלה של האישה הזאת. הוא שואל אותה, איזה חולצה היה לו? צבע כך וכך, הנה, השמש יעיד. מכנסיים כך וכך. אחר כך בוודאי הלכו להוציא את הגופה משם, לקבור אותו בקבר ישראל כמו שצריך.
שהשופט רבותיי ראה דבר כזה, אז הוא הבין שמה? שיש לו פה עסק עם הבן אדם הזה, זה נקרא איש מופת. זה כמו נביא, רוח הקודש יש לו, בן אדם קדוש. יש בעם ישראל רבותיי, מי שעובד על עצמו, על המידות טובות שלו, לימוד תורה, תפילה, מתחזק באמונה בבורא עולם, שומר על קדושה וטהרה, במיוחד של העיניים, של המחשבה שלו, יכול להגיע לדרגה כזאת שמה? שיש לו רוח הקודש, הוא יכול לראות דברים מה שאנחנו לא יכולים לראות. הוא רואה הדברים, מה קורה בעולם, הכל, לראות כל מיני מאורעות, שזה אפילו להסביר את זה, זה קשה. זה לא מובן, איך בן אדם אנחנו רגילים לראות מה שנמצא, איך זה יש לו רוח הקודש לדעת מה קורה אפילו בחוץ לארץ במקום מסוים עם איזה יהודי מסוים. אתם רואים? מעת השם הייתה זאת, היא נפלאת בעינינו. זה בן אדם הזה, זה מוגדר, אצלנו החכמים הגדירו אותו בתור איש מופת, כמו נביא, שהוא ידע. וכמובן במקרה הזה כבר, אמנם הוא לא הביא עדות, עד שיעיד, אבל למצוא עובדה כמו הבן אדם הזה שהיה בעלה, בוודאי שזה ראיה הכי טובה שיש, שזיהתה אותו והכל, וזה האמת. אז בצורה כזאת בוודאי שהרב גם של בית דין אישר את זה שאכן היא אלמנה והיא יכולה אחר כך להתחתן. אז יש גם דוגמאות כאלה רבותיי, שבפועל לכתחילה אנחנו צריכים בוודאי על פי שני עדים יקום דבר. וכמו שאמרנו שיש דברים מסוימים שחכמים הקלו, שסמכו גם כן על עד אחד כשר שיכול להעיד. והיא רצון בעזרת השם שיהיה בשורות טובות, וכמו שפתחנו שהדברים יהיו בוודאי לחיזוק ומסר ליהודים שנמצאים בחוץ לארץ, שבוודאי הגיע הזמן גאולתנו, ושהם יעשו השתדלות כמה שיותר מהר לבוא לארץ ישראל, להתיישב בארץ, במיוחד הדור הצעיר רבותיי, שיבואו לארץ ישראל, לארץ הקודש, שכבר אנחנו מאז חורבן בית המקדש קרוב ל-2000 שנות גלות, שאנחנו כבר מצפים למשיח צדקנו, והרבה מעניין של הגאולה תלוי בזה שעם ישראל יעזבו שם את חוץ לארץ ויבואו לפה והתיישבו והתנחלו בארץ. אמן. וזה המסר שאנחנו הערב הזה במיוחד לאחינו, לאחיותינו, למשפחתנו שנמצאים בחוץ לארץ, ששומעים אותנו בעזרת השם שיבואו לארץ, שאנחנו מאוד נשמח מאוד מאוד לקבל אותם בוודאי באהבה, בחיבוק, ושיבואו לחזק אותנו בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם. אמן, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.